שוטר בגמלאות, חכם וקצת פרחח. ג'וני האיתן אהב בנותיו ואת אשתו, אהב אותן כל כך. אך אשתו לא חשה אהבה לבעלה, ריחוקים מרגישה. אך אשתו בכלל כבר עשורים היא כה רוצה, על גירושים חלמה. כשנפגשו במסיבה ואז פתאום פרצה תקיפה, הבין שיש לו עבודה. בין הקומות במעלית היה נאצי עם תת מפלע, כולם אז בצרה. בסצנה שאחרי מראים לנו את האנס, פרנש די מסוכן. יש להנס מבטא אנגלי כבד מאוד, אבל הוא גרמני. ג'וני האיתן הלך על זכוכיות בגופי הלבנה. מי הוא הראשון שבא לעזרתו? זהו קרל וינסלו. נלחם ברשעים לבד, אך לא זה לא היה אכפת, בגלל שהוא הכי מגניב. תמיד מוכן להצלה, חזק מכל טנק או צבא, גבר בלי חולצה. יום אחרי החלטתי לצפות בעוד דבר, ישר על המקלט. ופתאום אני רואה פרצוף מוכר מאוד, זה ג'וני האיתן. איך הפעם הוא אפילו לא שוטר בכלל, אין לו שום אקדח. ג'וני האיתן עכשיו פתאום הוא משקף אופר שעוזר לילדים. הוא לא ירה באף אחד והוא היה מבולבל תמיד, מסתבר הוא מת. הילד לא אמר לו כלום ואז הוא כל הזמן חשב שהוא פסיכולוג.